אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, שופטים פרק ה'. בפרק זה מובאת שירת דבורה וברק בן אבינועם, ששרו לקדוש ברוך הוא על ההצלה המופלאה שהציל הקדוש ברוך הוא את עם ישראל מיבין מלך כנען ומסיסרא שר צבאו, כמו שראינו באריכות בפרק הקודם. בשירה זאת מובא גם כן אילו שבטים הצטרפו עם עם, הצטרפו יחד עם ברק בן אבינועם למלחמה, ואילו שבטים לא הצטרפו. נראה את הפרק בפנים. ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור, בפרוע פרעות בישראל, כשפרו הגויים בעם ישראל מחמת עוזבם את השם, אחר כך עם ישראל התפלל לקדוש ברוך הוא בהתנדב עם. עם ישראל התפלל לקדוש ברוך הוא והתנדבו לשוב בתשובה. כשעם ישראל שב בתשובה והתפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הציל אותם. ברכו אדוני. צריך לברך את הקדוש ברוך הוא על הישועה שהוא עשה לעם ישראל. שימעו מלכים והאזינו רוזנים. דבורה אומרת, את השירה הזאת לא רק עם ישראל צריך לשמוע, גם הגויים צריכים לשמוע, בשביל שמהיום ידעו שאסור להם להילחם עם עם ישראל. אנוכי לאדוני, אנוכי השירה, אז אמר לאדוני אלוהי ישראל. ודבורה כעת מתחילה לדבר על מתן תורה. אדוני, בצאתך מסעיר. קודם מתן תורה, הקדוש ברוך הוא חיזר על שאר האומות והציע להם לקבל את התורה. הוא הגיע לאדום שישבו בסעיר ושאל אותם אם הם רוצים לקבל את התורה. בצעדך משדה אדום, גם לאדום הקדוש ברוך הוא הלך בשביל לשאול אותם האם הם רוצים לקבל את התורה. הם כמובן השיבו בשלילה, כמו שאנחנו יודעים. עם ישראל קיבל את התורה ארץ רעשה, במתן תורה ארץ רעשה. גם שמיים נטפו, גם השמיים רעדו בעת מתן תורה. גם אבים נטפו מים. הרים נזלו מפני אדוני, הערים זזו מפני הדר גאון השם בעת מתן תורה. זה סיני, היינו בעת מתן תורה, מפני אדוני אלוהי ישראל. דבורה עוברת לדבר על הזמן שלה, בימי שמגר בן ענת, בימי שמגר בן ענת שהוא היה השופט השלישי של עם ישראל, בימי האל, חדלו הרוחות, כלומר הפסיקו השיירות ללכת. למה? מפני הפחד שפחדו מיבין מלך כנען ומסיסרא שר צבאו, כמו שראינו בפרק הקודם שהם עשו צרות מרובות לעם ישראל. והולכי נתיבות ילכו ערכות הכלכלות, אותם אלו שהיו צריכים ללכת בנתיבים הרגילים, שינו את הדרך לערכות הכלכלות. הם מפני הפחד היו צריכים ללכת בכל מיני דרכים עוקפות. חדלו פרזון בישראל, חדלו. עם ישראל חדל להישב באותם הזמנים בעיר שהייתה בלי חומה, מחמת הפחד ממלך כנען ומהצבא שלו. עד שקמתי דבורה לשפוט את עם ישראל, שקמתי הם בישראל. אני הייתי לעם ישראל כמו אמא, שלפעמים אמא, מתי שצריך לתת מוסר לילד שלה, היא נותנת מוסר. גם דבורה נתנה מוסר לעם ישראל. יבחר אלוהים חדשים, מתי שעם ישראל בחרו אלוהים חדשים והלכו לעבוד עבודה זרה, אז לחם שערים, אז היה מלחמה בשעריהם, לחם שערים, מלחמה בשערים של עם ישראל. אחר כך, כשהם שבו מדרכם הרעה, הקדוש ברוך הוא הושיע אותם בצורה לא טבעית, הוא נתן את הרבים, 40,000 אנשים, לוחמים, של סיסרא, בידי 10,000 של עם ישראל, למרות שהם לא היו כל כך מלומדי מלחמה. מגן אם יראה ורומח,
ב-40 אלף בישראל. כלומר, עם ישראל לא היה להם כל כך מגן, לא היה להם רומח, ובכל אופן, עם ישראל הצליח לגבור עם 10,000 של עם ישראל על אותם 40 אלף של שר הצבא סיסרא. דבורה ממשיכה ואומרת, ליבי לחוקקי ישראל המתנדבים בעם. דבורה משבחת את חכמי ישראל, שגם בזמנים הקשים שהיה יחד עם סיסרא, יחד עם יבין, הם התנדבו ללמד את העם את מה שהם צריכים ללמד אותם. ומה הם לימדו אותם? ברכו אדוינוי, להודות ולשוב בתשובה לקדוש ברוך הוא. אומרת דבורה, אחרי שהקדוש ברוך הוא הציל את עם ישראל, מעכשיו רוכבי אתונות סחורות. עד עכשיו העם, מתי שהם היו צריכים ללכת ממקום למקום, הם לא יכלו ללכת. עכשיו אותם אלה שיכולים ללכת בצורה רגילה, הם צריכים להודות לקדוש ברוך הוא. רוכבי אתונות סחורות, אותם אלה העשירים שנוסעים עם אתונות סחורות, יושבי על מדין, אותם אלו ששופטים את העם, מעכשיו הם יכולים לשפוט בלי פחד, והולכי על דרך, גם מי שבלי אתונות, אבל הם הולכים, הם יכולים ללכת בדרכים רגילות, שיחו, צריכים להודות, לשוחח בנפלאותיו של הקדוש ברוך הוא, ולהודות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שהוא עשה במלחמה שעם ישראל נלחם עם סיסרא, שר הצבא של יבין מלך כנען. מכל מחצצים בין משאבים, כלומר במקומות שהם פחדו עם ישראל מהרע של החיצים של סיסרא, מתי שהם ירדו לשאוב מים מהמעיין, שם יתנו צדקות אדוינוי. עכשיו הם צריכים באותו המקום שהם פחדו קודם ללכת, הם צריכים להודות הקדוש ברוך הוא, צדקות פרזונו בישראל. עכשיו הם יכולים לשבת גם בערים בלי חומה. אז ירדו לשערים עם אדוינוי. עכשיו חזרו עם ישראל למושבותם, לשערים שהם ישבו לפני התקופה שיבין מלך כנען הפיל את חיטתו על עם ישראל. עם ישראל יכול לחזור למעיינות לשאוב מים, הם יכולים לשבת בערים בלי חומה, הם חוזרים למושבותם, לשערים שהם ישבו לפני שהיה את הבעיה יחד עם יבין וסיסרא. אורי אורי דבורה, אומרת דבורה, אני צריכה להתגבר בשירה, היא קוראת לעצמה להתגבר בשירה. אורי אורי דברי שיר, צריך להמשיך הלאה והלאה להודות לקדוש ברוך הוא. קום ברק ושווה שביך בן אבינועם. גם ברק צריך להתעורר יותר ולהמשיך לשיר את השירה לקדוש ברוך הוא. אז ירד שריד לאדירים עם. כלומר, עם ישראל שהוא כמו שריד כלפי אותם הגויים החזקים, יבין וסיסרא, בכל אופן, למרות שהוא כמו שריד, הוא ירד נגד האדירים, נגד הגויים, וניצח אותם. אדוינוי ירד לי בגיבורים. הקדוש ברוך הוא בעצמו ירד להילחם ולעזור לעם ישראל לנצח במלחמה. דבורה כעת משבחת את אותם השבטים שבאמת ירדו ועזרו יחד עם ברק בן אבינועם להילחם ביבין ובסיסרא. מיני אפרים, כלומר משבט אפרים, הגיעו הרבה להילחם, שורשם בעמלק. כבר יהושע נלחם, יהושע שהיה משבט אפרים, גם הוא נלחם בעמלק. אחריך בנימין בעממך, גם שבט בנימין יצאו הם גם כן להילחם נגד יבין ונגד סיסרא. מיני מחיר ירדו מחוקקים, גם עם מחיר בני מנשה, השרים שלהם, מחוקקים, גם השרים שלהם, באו להילחם עם סיסרא, ומזבולון מושכים בשבט סופר. גם משבט זבולון, הסופרים, באו להילחם ונלחמו נגד יבין ונגד סיסרא. ושרי בישחר עם דבורה, גם שבט ישחר יצא להילחם. השרים של שבט ישחר הלכו יחד עם דבורה, וישחר, היינו שאר השבט, כן ברק
בעמק שולח ברגליו. הם ירדו מהר תבור להילחם יחד עם סיסרא, הם הלכו יחד עם ברק בן אבינועם. לעומת זאת, אומרת דבורה, בפלגות ראובן גדולים חיקקי לב. ראובן, שבט ראובן, הערים, מלשון הערמה, להמתין ולהצטרף עם המנצחים. הוא החליט שהוא מחכה והוא יראה מי מנצח. האם נפתלי וזבולון מנצחים את יבין וממילא הוא יצטרף איתם? או שמה יבין ינצח ואז הוא ילך יחד עם יבין. וזה דבורה מתרעמת על שבט ראובן. למה ישבת, שבט ראובן, בין המשפטיים, לשמוע שריקות הדרים? למה אתה ישבת על הגדר כביכול בשביל לשמוע מי מנצח? לפלגות ראובן גדולים חקרי לב. כלומר, מה שנפרד ראובן מהמלחמה, אומרת דבורה, ראוי לחקור מדוע הם עשו כך. ממשיכה דבורה ואומרת, יש עוד כמה שבטים שגם הם לא הלכו למלחמה. שבט גד, דן ואשר גם כן לא ירדו למלחמה. אומרת דבורה, גלעד בעבר הירדן שכן, ודן למה יגור אוניות, אשר ישב לחוף ימים ועל מפרציו ישכון. הם נשארו במקומותם ולא הלכו להילחם יחד עם ברק בן אבינועם כנגד סיסרא וכנגד יבין מלך כנען. לעומת זאת, זבולון ונפתלי הם היו מראשי הלוחמים. זבולון עם חרף נפשו למות, ונפתלי, גם זבולון וגם נפתלי הם הלכו להילחם, הם היו מראשי הלוחמים על מרומי שדה. הם הלכו על הר תבור ונלחמו כנגד סיסרא וכנגד יבין. אומרת דבורה, אמנם יבין היה מלך כנען וסיסרא היה שר הצבא שלו, אבל לא רק הם נלחמו נגד עם ישראל, באו מלכים נלחמו. כלומר, גם הגויים האחרים שהיו בסביבותיהם, גם הם הצטרפו ליבין ולסיסרא להילחם נגד עם ישראל. אז נלחמו מלכי כנען בתענך על מי מגידו, מתענך עד מי מגידו, הם הגיעו להילחם נגד עם ישראל. בצע כסף לא לקחו, הם אפילו לא לקחו מזכורת מיבין ומסיסרא על זה שהם הצטרפו להילחם, אבל הם נלחמו ביחד עם יבין וסיסרא כנגד עם ישראל. הקדוש ברוך הוא, אומרת דבורה, עזר לעם ישראל בצורה מעל דרך הטבע. מן שמיים נלחמו הכוכבים עם סילותם, נלחמו עם סיסרא. הקדוש ברוך הוא עזר את עם ישראל, ואפילו מהשמיים ירד גשם על סיסרא ומטר קולות וברקים. נחל קישון גרפם, נחל קישון עלה על גדותיו וסחף איתו את החיילים של סיסרא. נחל קדומים, נחל קישון. דבורה משבחת את הנחל, היא אומרת, הנחל הזה זה לא נחל שחדשים מקרוב באו, שהתהווה מחדש. הנחל הזה הוא נחל קדום ולא עומד להיפסק כל כך מהר. נחל קדומים, נחל קישון, תדרכי נפשי עוז. הנחל הזה גרף איתו את החיילים של סיסרא, ועם ישראל עבר בנחל להילחם עם סיסרא ועם החיילים שלו. אומרת דבורה, מתי שהחיילים של סיסרא ברחו, אז הלמו עקבי סוס מדהרות דהרות אביריו. מתי שהם התחילו לברוח, החיילים של סיסרא, כל המנוסה שלהם נשמע למרחוק. עקבי הסוסים שלהם נשמעו למרחוק. דבורה מקללת יושבי עיר מסוימת שלא הלכו להילחם יחד עם ברק. הם לא הסכימו להצטרף ולהילחם יחד עם ברק. אורו מרוז, אמר מלאך אדוינוי, אורו ארור יושביה. דבורה מקללת את יושבי העיר רוז שלא באו לעזרת אחיהם, כי לא באו לעזרת אדוינוי, לעזרת אדוינוי בגיבורים. לעומת זאת, דבורה מברכת, תבורך מנשים יעל, אשת חבר הקיני, כמו שראינו בפרק הקודם, וכמו שדבורה מתארת כעת. יעל הלכה והרגה את סיסרא, היא לקחה את יתד האוהל, והכניסה את זה ליד המצח של סיסרא, אחרי שהיא הרדימה אותו, ובצורה הזאת סיסרא מת. תבורך מנשים יעל, אשת חבר הקיני,
מנשים באוהל תבורך. ודבורה מתארת בקיצור איך יעל עשתה את זה, את הנקודות המרכזיות בחוכמתה של יעל, איך היא עשתה את המעשה הזה. מים שאל, סיסרא נכנס לתוך האוהל של יעל וביקש ממנה לעזור לו, והיא כביכול הסכימה, היא עשתה את עצמה מסכימה. ואז ביקש סיסרא מים מיעל וחלב נתנה. במקום לתת לו מים, היא נתנה לו חלב בשביל שירדם. בספל אדירים הקריב החמה, היא הקריבה לו את החלב הקרוש, את החמה, היא הקריבה לו בספל גדול. למה? כיוון שהחלב, אם שותים אותו הרבה, אז הוא מרדים. ידע, ואחרי שסיסרא נרדם, ידע ליתד תשלחנה, היא שלחה את ידע ליתד, יתד האוהל, היא לקחה את יתד האוהל, וימינה להלמות המילים, לקחה גם כן פטיש גדול. והלמה סיסרא, מחצה ראשו ומחצה וחלפה רקתו. היא הכניסה את היתד בתוך המצח שלו, והיא הכניסה את זה כל כך חזק, עד שהיתד נכנסה במצח ונתקעה באדמה שמתחת המצח שלו. בין רגליה קרה נפל שכב, בין רגליה קרה נפל, באשר קרה שם נפל שדוד. כלומר, מחמת המכה הזאת, המכה הייתה כל כך חזקה, שהמכה הזאת הרגה את סיסרא מיידית. וממילא מיד סיסרא מת. דבורה מתארת איך שאימא של סיסרא חיכתה לסיסרא שיחזור מהמלחמה עטור בזר הניצחון. בעד החלון נשקפה ותייבב אם סיסרא בעד האשנב. כלומר, האימא של סיסרא הסתכלה מבעד לחלון, מבעד לאשנב, היא רצתה לראות מתי הבן שלה חוזר. מדוע בושש רכבו לבוא? מדוע אחרו פעמי מרכבותיו? האימא הייתה בטוחה שסיסרא חוזר מנצח במלחמה. ובצורה הטבעית ודאי שהוא היה מנצח, כיוון שהרי היו לו 40,000 חיילים, איתם 900 רכב ברזל, לעומת זאת עם ישראל לא היה מלומד במלחמה, ומספר החיילים היה קטן מאוד. פתאום האימא של סיסרא רואה שהוא מאחר מלבוא. השרות מנחמות אותה, ומדברות על ליבה שהאיחור הוא מחמת שמחלקים את השלל, חכמות שרותיה תעננה. חכמות שרותיה עונות לה, ואף היא, אמא של סיסרא בעצמה, אומרת לעצמה, אף היא תשיב המראה עלה. מה הם אומרים? מה הם אומרות? חכמות שרותיה ואם סיסרא עצמה, מה הן אומרות? הלא ימצאו, יחלקו שלל. מה שהם מתעכבים זה לא חלילה מחמת שהם הפסידו את המלחמה, אלא בגלל שהם מחלקים את השלל. רחם רחמתיים לראש גבר. כל חייל מקבל נערה או שתיים מנשות ישראל. שלל צבעים לסיסרא, מחלקים את הבגדים, בגדי צבעונים, בגדי צבעונים לסיסרא. שלל צבעים רקמה, מפות ומיני רקמה גם הם סיסרא מקבל. צבע רקמתיים לצברי שלל, צעיפים לצבר גם כן, מחלקים את כל השלל, גם את הנשים של עם ישראל, גם את ה... בגדי צבעונים, גם את המפות, גם את הצעיפים. כך אמרה אם סיסרא לעצמה, וכך אמרו חכמות שרותיה, כל השרות החכמות, אמרו לאמא של סיסרא, אל תדאגי, הוא מיד יחזור. אבל הקדוש ברוך הוא הושיע את עם ישראל כנגד דרך הטבע, ועם ישראל ניצח את המלחמה רבים ביד מעטים. מסיימת דבורה, כן יובדו כל אויביך אדוני, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. עד כאן דברי השירה של דבורה. מסיים הנביא ואומר, ותשקוט הארץ 40 שנה. המילים האלה הם לא חלק מהשירה של דבורה, אלא בזה הנביא מסיים, ותשקוט הארץ 40 שנה. עד כאן פרק ה. מה למדנו בפרק הזה? בפרק הזה למדנו שאחרי שהקדוש ברוך הוא עשה את הנס הגדול לדבורה וברק בן אבינועם, והצליח אותם במלחמה נגד דרך הטבע, דבורה וברק בן אבינועם שרים שיר לקדוש ברוך הוא. שירה גדולה מאוד,
על ההצלה המופלאה שהקדוש ברוך הוא הציל את עם ישראל מיד יבין מלך כנען וסיסרא שר צבאו. בתוך השירה דבורה מפרטת אילו מן השבטים הלו להילחם יחד עם ברק ואילו מהשבטים התחמקו מהמשימה הזאת. עד כאן פרק ה'.